שלום לכולם, נעים מאוד. אני קורל נזרי, אני מפתחת בקורלוג'יקס. אני בוגרת יחידה 8200, ככה שדרכי התחלתי בעולמות הדאטה ביחידה. והיום אני אדבר איתכם על מערכות מבוזרות, איך אנחנו מצליחים לנהל אותם בצורה שהיא נכונה וטובה, ושאנחנו מצליחים באמת להשתלט עליהם. אז קצת נתחיל בכזה, מה זה קורלוג'יקס? אז בקורלוג'יקס אנחנו נותנים פתרון לוגים ומטריקות למפתחים. אנחנו מאפשרים לנטר בזמן אמת את כל הלוגים ומטריקות של הלקוחות בעלות נמוכה, תוך אפשרות לתמחר את הדאטה בצורה שנוכל ללקוח. וקצת קורלוג'יקס במספרים. אנחנו מנהלים 5 production regions, 5 אזורים שונים של production. אנחנו מכניסים למערכת 2 ג'יגאבייט פר שנייה, יש לנו מעל 5,000 לקוחות, ואנחנו מנהלים מעל 4 מיליון איבנטים בשנייה. אז קצת מה שבאמת כל הסקיילים האלה שאנחנו מדברים עליהם ומתמודדים איתם, מובילים אותנו לעבוד בטכנולוגיות מבוזרות ששומרות על הדאטה שלנו. אז מה זה בגדול מערכת מבוזרת? זה מערכת שבנויה ממספר רכיבים שבסופו של דבר מתקשרים אחד עם השני ומאפשרים לנו לפזר את הדאטה שלנו על מספר מכונות ולא רק על מכונה אחת, כמו שאנחנו מכירים הרבה פעמים בדאטאבייס רלציוני. ואז בסופו של דבר המערכת מבוזרת, בגלל שיש בה המון המון מכונות, זה יכול להגיע למאות שרתים, זה מביא עם זה המון המון מטריקות והמון המון לוגים, שבשביל לנסות בכלל הרבה פעמים להבין ולמצוא את מקור הבעיה במערכת שהיא כל כך כל כך גדולה ומפוזרת, למאוד מאוד קשה. אז בעצם זה בדיוק מדבר על הנושא של מחט בערימת שחת. בעצם הדרך למצוא מחט בערימת שחת זה באמצעות מגנט, וגם פה אנחנו נצטרך באמת להשתמש בדרך הזאת. אז קצת אני אדבר על דרישות שלנו ממערכת, גם ששומרת דאטה, גם שהיא מבוזרת. אז אחד מהדברים זה באמת זמינות מאוד מאוד גבוהה של המערכת שלנו, של הטכנולוגיה. הרמטיות מלאה של הדאטה, אנחנו לא רוצים להגיע למצב של דאטה לוס, אין דבר כזה. אנחנו תמיד תמיד מתכוננים למצב שיש איזשהו דיזסטר, עולמות של DRP מאוד מאוד חשובים אצלנו. אם יש איזשהו קרייסס, אנחנו תמיד תמיד רוצים לדעת להצליח להתאושש ממנו. וכמובן שאחד מהדברים שמאוד מאוד חשובים בשביל להצליח לנהל דבר כזה, זה אובזרבביליטי, אובזרבביליטי נכון, שקיפות מלאה של מה שאנחנו רוצים לנסות למצוא, לראות את הבעיה או איפה היא נמצאת. זה כמובן נצליח לעשות באמצעות האובזרבביליטי הזה. אז מה זה בכלל אומר? מה אנחנו דורשים מהשקיפות הזאת? אז אחד מהדברים זה באמת מטריק אגנוסטיק. זה אומר שכל מטריקה שיש לי היא מתאימה לכל סביבה ובכל גודל, לא משנה איפה היא רצה. מטריקות, פרואקטיב מטריקס, שזה בעצם אומר אני רוצה מטריקות שיאפשרו לי לבצע פעולות אקטיביות ללא צורך במגע ידי אדם. לצורך העניין, אם אני זהה באיזשהו סרוויס שיש לי עלייה בזיכרון, אני ארצה בצורה אוטומטית לבצע איזשהו שחרור של הזיכרון הזה. ודבר נוסף זה recover quickly from failure, שזה בעצם אומר אני רוצה להתאושש בצורה מאוד מאוד מהירה במקרה שיש לי איזושהי נפילה, שזה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, והדרך לייצר אותו זה באמצעות אובזרבביליטי נכון. מטריקות שהן אינפורמטיביות יביאו לנו בדרך כלל את התוצאה הנכונה והטובה והכי מהירה. אז איך בעצם אנחנו מצליחים לעשות את זה, תוך באמת שמירה על אובזרבביליטי ועל כל הביזנס ריקוויירמנט שדיברנו עליהם, שהם מאוד מאוד חשובים לנו וגם לי כמי שמתעסקת בכל הדאטה הזה. אז נתחיל בכמה סנריואים שאנחנו מצליחים ומתמודדים איתם. בסופו של דבר, כל בן אדם היום שמנהל איזושהי מערכת, איזשהו סרוויס, אז בדרך כלל הדברים
היותר בסיסיים שאנחנו מסתכלים עליהם, הסטנדרטים, זה זיכרון, זה CPU, זה נטוורקינג, אלה המטריקות המאוד מאוד בסיסיות שכולנו מסתכלים, אבל אותנו קצת יותר מעניין מרק להבין שיש לי איזושהי צריכה של זיכרון, מעניין אותנו להבין מה קורה בתוך הזיכרון. לצורך העניין, במערכת בדרך כלל ששומרת גם דאטה, אנחנו מבצעים שליפות על המידע, אנחנו מאנדקסים דאטה, ולכן אחד מהדברים שחשובים לנו זה לא רק להבין שיש שימוש בזיכרון, אלא להבין מה קורה בתוך הזיכרון. אז אני פה במקרה הזה גם אתמקד בטכנולוגיית אלסטיק סרץ', טכנולוגיה להחזור ואינדוקס מידע בצורה מאוד מהירה, מערכת מבוזרת. אז בגרף פה ניתן לראות שימוש של זיכרון בקלאסטר של אלסטיק סרץ', שימוש בזיכרון של כל אחד מהנודים שנמצאים בקלאסטר. זה ממש מהמערכת שלנו, שזה באמת ממש ממש נחמד, אנחנו מקבלים פה סוג של מטריקה שהיא כזה, היא עולה ויורדת, אבל אנחנו לא מקבלים אינפורמציה שהיא קצת יותר מעמיקה. היינו רוצים לקחת את המטריקה הזאת ולתת לה איזשהו קונטקסט, להבין מה קורה מאחורי הקלעים. אני לא סתם לזהות שיש לי עלייה או ירידה, זה בעצם, זה חסר מתוכן, זה לא באמת נותן לנו יותר מדי. ובמיוחד במערכות דאטה שהן עושות דברים מאוד מאוד מסיביים ובכמויות אדירות, מזה אנחנו נבין, אבל לא נבין יותר מדי. ולכן החלטנו לנסות להבין באמת מה קורה לנו בתוך קלאסטר שיש בו מאות שרתים, והצלחנו להגיע למצב שאנחנו מצליחים להגיע למצב שאנחנו רואים את השימוש בזיכרון עבור לקוח בכל הקלאסטר שלנו, לא באמת משנה לי באיזה נוד זה רץ או באיזה נוד היה השימוש הגבוה. במידה והביזור שלי הוא מספיק נכון, כנראה שאם הצלחתי לפזר את המידע בצורה נכונה, אז בדרך כלל השימוש בזיכרון יהיה זהה בכל המכונות שלי. והצלחנו להגיע למצב שאנחנו, במקום לראות את השימוש שלנו פר נוד, אנחנו רואים פר לקוח את השימוש בזיכרון, מה שמאפשר לנו להצליח לזהות דברים בצורה שהיא מהירה יותר, לנסות להבין מי זה שעושה את הבעיה הזאת. בגרף הזה אפשר לראות, זה total memory usage, זה בעצם כל השימוש בכל הקלאסטר פר איזשהו מזהה, פר איזשהו לקוח, ואנחנו קצת יותר גרידים ואנחנו רוצים להבין טיפה יותר מה קורה בתוך הזיכרון. והצלחנו לפלח את זה גם לדבר נוסף, שאנחנו יכולים לראות את מצב הזיכרון, שימוש הזיכרון באינדוקסים, בהכנסות לתוך הקלאסטר, כמובן פר לקוח, וגם את שימוש הזיכרון פר שליפות. בגרף הזה גם אפשר לראות שהטראפיק עולה בשעה מסוימת, מה שבאמת גם נותן לנו אינדיקציות מאוד מאוד טובות למה קורה בקלאסטר שלנו, איפה ומתי ואיך קורה השימוש ומי משתמש. אנחנו מקבלים תמונה שהיא הרבה יותר מלאה, מאשר סתם לקבל איזושהי מטריקה שאומרת לנו מה השימוש בזיכרון. אז בעצם לקחנו את המטריקה והכנסנו לה קצת יותר חיים, הבאנו לה קונטקסט, אנחנו מבינים מה קורה בתוך הקלאסטר שלנו. אז זה בנוגע למטריקות שהן קצת יותר אינפורמטיביות. ודבר נוסף שנדבר עליו גם שקיים באלסטיק סרץ', היום בשביל לדעת האם מערכת היא תקינה או לא תקינה, בדרך כלל יש לנו שתי מצבים, תקין ולא תקין. באלסטיק סרץ' לקחו את זה צעד אחד קדימה וייצרו פלטה צבעים, כאשר יש לנו שלושה צבעים. הצבע הראשון זה הצבע הירוק, הצבע השני זה הצבע הצהוב, הצבע הנוסף זה הצבע האדום. כאשר הצבע הירוק אומר לנו שכל הקלאסטר שלנו תקין, המידע שלנו שריד, ויש לנו את הצבע הצהוב שאומר לנו שהדאטה שלנו תקין, אבל אין לנו שרידות לדאטה, זאת אומרת הוא לא מרופלק. ומצב נוסף שזה הצבע האדום, זה בעצם אומר לנו שיש לנו חוסר תקינות בדאטה, שזה בעצם המצב הקיצוני שלא באמת היינו רוצים להגיע אליו בשום צורה. ואחד מהדברים שאנחנו שמנו לב אליהם זה שיכול להיות מצב שהקלאסטר שלי הוא אדום, אבל הוא לא אדום כי יש לי איזשהו חוסר תקינות. זה לא משהו שבעצם מפריע לנו לנהל או מייצר חוסר תקינות במערכת.
זה בעצם מצב שיכולות להיות אופרציות אדמיניסטרטיביות שרצות על הקלאסטר וגורמות לו להיות אדום, מה שלא באמת מצריך יותר מדי מגע ידי אדם, או אין לנו באמת יותר מדי גם מה לעשות עם זה. ובשביל זה יצרנו את הצבע, החלטנו להרחיב את הפלטה הצבעים הזאת, הייתה חגיגת צבעים ואמרנו נחמד ככה להוסיף עוד איזה צבע, אז בחרנו צבע נוסף שזה הצבע הכתום, שבעצם נותן לנו יותר אינפורמציה על, על זה שסבבה, הקלאסטר שלי הוא אדום, יש לי איזשהו חוסר, לא נקרא לזה חוסר תקינות, אבל יש לי איזשהו משהו שהאלסטיק אומר לי, יש פה איזושהי חוסר תקינות, אבל אנחנו אומרים, לא, זה לא מספיק לנו, אנחנו רוצים להבין למה אתה בכלל הופך להיות אדום, ובאלסטיק באמת יש אופרציה שנקראת סגירת אינדקסים, האופרציה הזאת מאפשרת לחסוך במשאבים, וברגע שמבצעים אותה, אז הקלאסטר הופך להיות אדום, וזה לא באמת אומר שיש איזשהו חוסר, זה לא אומר שנפל לי איזשהו, נפלה לי איזושהי מכונה. ובאמת הצלחנו להוריד עם זה את כמות האלרטים שלנו בצורה מאוד מאוד משמעותית, אם בעבר כשקלאסטר היה אדום היינו ישר נלחצים או נבלים, אנחנו היום כבר מייצרים מטריקות שהן יותר אינפורמטיביות, נותנות לנו יותר מידע ממה שהיה. אז זה בעצם מה שייצרנו מבחינת פלטת הצבעים. ודבר נוסף שבחרתי גם לדבר עליו זה, יש לנו את כל עולמות השליפות בדרך כלל גם במערכות דאטה, אנחנו מאנדקסים מידע, אנחנו גם רוצים לשלוף אותו, ואחד מהבעיות והצרות שקורות במערכות כאלה זה בעצם השליפות. שליפות בכל טכנולוגיה יכולות להיות מאוד הרסניות, יכולות להיות מאוד בעייתיות, במיוחד אם מנהלים סביבה שהיא מולטי-טננסי, שהיא מכילה יותר מלקוח אחד. ובעצם אנחנו תמיד רוצים לבצע איזשהו פרופיילינג, אנחנו תמיד רוצים להיות בקונטרול על הקלאסטר שלנו, לראות מה קורה שם, לראות איזה שליפות רצות לי בתוך הקלאסטר. ואחד מהדברים שבאמת היפים שיש באלסטיק סרצ' זה את האופציה להפעיל סלו לוג, בדיוק כמו שזה נשמע, זה מוציא לוגים על דברים איטיים שקורים בקלאסטר. ואחד מהחסרונות של הדבר הזה הוא שאם הדאטה שלי מפוזר על הרבה מכונות ויש לי איזושהי איטיות באחת המכונות או בכללי, זו שליפה שהיא לוקח לה המון המון זמן לרוץ, אז כל מכונה תוציא לי לוג נפרד. אז תחשבו שאם יש לי מאות שרתים ויש לי, והדאטה שלי, יש לי אלפי שרדים וזו סביבה שהיא מולטי-טננסי, אנחנו יכולים להגיע למצב של מיליוני לוגים ברגע שיש איזושהי איטיות בקלאסטר, ומעבר לזה, ברגע שיש איזושהי איטיות בקלאסטר, זה יכול לייצר איטיות בסופו של דבר שהיא גורפת, ונצטרך לראות לוגים של המון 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 לקוחות, וזה מאוד מאוד קשה לזהות את זה, כי זה באמת אסופה מאוד מאוד גדולה. והחלטנו בעצם שזה לא מספיק טוב לנו, אנחנו רוצים להבין מה רץ לנו בקלאסטר כרגע, לא אכפת לי באיזה מכונה זה רץ, בכמה זמן זה לוקח באחת המכונות, אותי מעניין לדעת מה רץ לי כרגע בקלאסטר ומה לוקח לי גם הכי הרבה זמן. אז יצרנו את הדבר הזה שנקרא Top K Queries, אז אנחנו בעצם יצרנו את זה שאנחנו יכולים להוציא את השליפות שרצות כרגע בקלאסטר באמצעות אחד מה-API'ים של אלסטיק, ובמקום לחפש בזמן איזושהי תקלה את הבעיה או לחפש query ספציפי שזה קשה, זה אפשרי אבל זה קשה, אנחנו יכולים למצוא את זה בצורה מאוד מהירה. זה בדיוק מייצר, גם אחד מהדברים שזה מייצר זה הרבה פעמים ביצה ותרנגולת, כי לנסות להבין מה קורה בקלאסטר כל כך כל כך גדול, עם כל כך הרבה אופרציות שרצות עליו, זה קשה, ואנחנו רוצים תמיד לסכם את המידע. עם ההסתכלות כאילו, בעבר גם הייתה על כל מכונה, היום אנחנו רוצים לראות את זה בצורה שהיא קצת יותר סיכומית, כדי שזה יעשה לנו סדר בעיניים. ודבר נוסף, בסופו של דבר, גם אנחנו מנהלים המון קלאסטרים, אנחנו נדרשים לעשות את זה כי הרבה פעמים יש מגבלות, ואחד מהדברים שכתבנו זה נקרא cross cluster
אדמיניסטרייטיב. זה בעצם מאפשר לנו לנהל המון סביבות של אלסטיק, ולא רק אחת. אנחנו יכולים לבצע פעולות אלסטיק בקריאת API אחת, אלסטיק הוא מתקשר ברסט, ולכן אנחנו יכולים לעבוד איתו בצורה שהיא מאוד נוחה. זה כלי שהוא נועד יותר לאנשים שהם אדמיניסטרטיביים על אלסטיק. מאפשר לנו בעצם לראות תמונה רחבה יותר על כל הקלאסטרים. אם בעבר היינו צריכים לעבור על קלאסטר-קלאסטר ולחפש דברים, היום אנחנו יכולים פשוט להריץ על הכל, על כל הקלאסטרים במקביל. בעצם איזשהו מקום ריכוזי שממנו אנחנו יכולים לבצע את כל הפעולות. אנחנו שוקלים להוציא גם את הסרוויס הזה כאופן סורס. אז קצת דוגמה כזה לאיך זה נראה. אז בסופו של דבר, כשעובדים עם אלסטיק, אז הוא מייחצן גם את הדאטה בצורה מסוימת. אחד מהדברים שהיו לנו חשובים הם גם לשמור על האחידות בין השפה של אלסטיק לבין הסרוויס הזה, כדי שנוכל לעבוד עם זה, מי שמתעסק באלסטיק ידע לעבוד עם זה גם בצורה שהיא מאוד מאוד מושלמת ומאוד מאוד דומה לאלסטיק. אז לצורך העניין, אז אחד מהדברים שהוספנו, אם תשימו לב, אלסטיק מייחצן את הדאטה שלו בכל מיני אופציות שאפשר לעשות. אחד מהם זה הצורה הזאת, זה כזה איזשהו טקסט. ואנחנו הוספנו לצורך העניין, במקרה הזה אפשר לראות שהוספנו את הסוג קלאסטר, את איזה קלאסטר עליו התבצעה השליפה. אז זה היה לנו מאוד מאוד חשוב, זה מאוד מאוד נוח לאנשים שהם אדמיניסטרטורים על אלסטיק, ולא רק משתמשים, אלא אלה שבאמת רוצים לגעת וצריכים לגעת באלסטיק. וזה בעצם הדבר האחרון שאני אדבר עליו, זה נושא של ה-DRP, שזה ה-Disaster Recovery Plan. אז למה בכלל Disaster Recovery Plan? הרבה פעמים יכולות להיות טעויות אנוש, יכולים להגיע למצב שיש איזושהי נפילה שהיא גם חומרתית יותר, ואנחנו תמיד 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 מתכוננים גם ליום הזה, וגם במערכת מערכת שהיא כל כך כל כך גדולה, שיש בה המון דאטה, אני מדברת על פטות, מאוד מאוד קשה לגבות את כל הדאטה הזה, כי זה כמות שהיא מאוד מאוד גדולה. אז אחד מהדברים שלנו חשוב גם, ברגע שאנחנו מתעסקים גם ומגיעים לאיזשהו מצב כזה, זה לנסות להבין את איזה דאטה אנחנו רוצים לשחזר קודם. לצורך העניין, בדאטה שהוא יותר, שהוא על פי זמנים, לצורך העניין אם זה לוגים, לרוב נרצה לשחזר את הדאטה שהכי קרוב אלינו, זאת אומרת, last in first out, תמיד נשחזר את הדאטה הזה קודם, ננסה גם להבין איזה דאטה בכלל נפגע לנו. זה גם אחד מהדברים שחשובים, יכול להיות שלא כל הדאטה נפגע, אנחנו נמצאים במערכת מבוזרת, יכול להיות שחלק מהנודים נפגעו, חלק לא נפגעו, וזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנו. ונקודה שהיא מאוד מאוד, מאוד יפה, שדווקא אלסטיק עשו בגיבויים שלהם, זה בעצם מאפשרים לבצע גיבויים אינקרמנטליים, ככה שאפשר לגבות בצורה מאוד מאוד טובה ומאוד מהירה את כל הדאטה שלנו. ואנחנו גם משתמשים ביכולת הזאת, היא באמת באמת מדהימה ומאוד מאוד מומלצת. ובגדול זהו, הצגתי ככה את רוב הדברים שבחרנו להתמודד איתם בצורה שהיא כזאת. אז בעצם נגענו בכל הביזנס ריקוויירמנט שלנו, מטכנולוגיה שהיא מבוזרת, שהיא שומרת דאטה, וזהו, תודה.